לקבל כנשמע כל יריעה. וואי. תראה אותך, חייל. אני זוכר אותך כשהיית ילד קטן. בוא נשב נדבר, יש לך זמן. צריך לזוז. ינקי, עוד דיקום סניפטיית מתמיר? אז תשפט על חרוטה הופן. אני לא חוזר עם מה, אני מתגייס. לאן נוסעים? לצבא? שתי דקות, אולם למטה בשלשות! קדימה! מה זה שלשות? בנות לא צריכות להיכנס לחלק הזה של הבסיס. החיילים האלה יישארו חרדים גם בצבא. שתיים, שלוש! עכשיו! החיילים האלה מדעת שיש להם מפקד. יש להם מפקד. מה הייתי המלכות שלך, יהיו לי עוד מעט, אם לא כבוד. הכי קרפיון, מחוץ לגפילטה. חומדים דווקא, לא? אתה נשמע בלונדיני. חיים, מה אתה עושה פה? אני לא ידעתי שיש לו בנות. אני אמרם. אני שבע. תודה. אני מציע שבינתיים תלך לישון אצל בבי. זה לא מקום לאנשים כמוך. אתה לא מתבייש לבוא לפה ככה? מה נראה לכם אתם עושים? אנחנו הולכים לשים אותו משם. הוא חבר שלנו. בוא אחריי. יאללה! היהודי טוב, אתה חבר. לא רוצה להיות טייס שתהיה גדול? אני רציתי להיות מרן.